אוקיי, בוא נראה את הדיליי. דרך אגב, הוא מחליט כל מה שאנחנו מדברים. מה תגיד לי איך הדיליי? אני מדבר ותגיד לי איך. כן? אני מדבר איך הדיליי. דיליי? יש? כן. טוב, אנחנו בהקלטה. יותר ביטחון עכשיו? רוצה להגיע לבוא בקו שאתה אומר. כל זמן תעזור לקבל גם את הזמנות. לא, אני אזרוק לעצמי, אני אזרוק לעצמי. אפילו, אתה יודע, הייתי מקזז אפ רק לטיפוס, ואז כשהייתי משייט הייתי מוריד את האפ. אתה רואה אותו? כן, כן. טוב, אני לא רואה אותו עכשיו. עכשיו אני רואה אותו. תכווין אותי אם אתה רוצה, אם לא נוח לך משהו. אני אשאר. אוקיי, ריטון תואם. אוקיי, חזר אליי. ריטון תואם. לא, אני מפריע לו, אני מפריע לו לכיתה. מה זה? ריטון תואם, אחי. אוקיי, עכשיו זה אני. ריטון תואם. ריטון תואם. אני רוצה יותר גבוהים, לפחות אני יכול לדעות קצת. טוב, אני אנסה לעשות... טוב, השארתי אותה עכשיו. אני לא מקבל קליטה. קיבלתי. אני לא מקבל קליטה. אני לא שולט בו. כן, עכשיו כבר לא. אוקיי, אני אטוס לשם. יש קליטה. אוקיי, אין קליטה. אין קליטה. עכשיו יש קליטה. אין קליטה. אין לי קליטה. אין לי קליטה. עכשיו. לא, יש לי. אין לי. אני לא מטיס אחי, זה הוא לבד. אני שולט בו. כן, אתה צודק. עכשיו אני צריך לשמור על הגובה. אני רוצה להתחיל לשייק קצת לענות. וואו אחי, איזה יופי, יש לי נובט על העיניים. אני רואה את מעגן ישראל. אני הולך קצת בגובה אפילו לאט לאט. הכל בסדר. בואו נתחיל להסתכל עכשיו לכיוון. אני אסתכל
כאילו אני רואה את גבעת עדן, אני רואה את... כי עכשיו אין לי קליטה, אני אחזור שמאלה. למרות ששם מתחילים לבעיות כל הזמן. כן, יש קליטה, הכל בסדר. הכל בסדר, הגובה בסדר. יש קצת רוח, אבל בסדר. נמצאת לכיוון הים, יפה, הכל טוב. טיפה חוזר אלינו, כיוון שלנו, סוף סוף אני מתמצא, כי אני רואה את הכביש. בוא נראה, אני רואה את האוטו. אני רואה את האוטו. אוקיי, אני רואה את האוטו. טיפה ירדתי בגובה, אני רוצה להמשיך להיות גבוה. אני ב11 וולט, הכל בסדר. וואו אחי, אני עוזב את השאלה, אתה לא מבין איזה השעה הוא טס, אתה לא מבין אחי, זה אחד הדברים היפים, אני אומר לך. עכשיו אני אטיס עדין, עדין ולאט, ולא פניות חדות, כי אני יודע איפה אני והכל בסדר. אני יודע איפה אני נמצא, אני רואה את הכביש 4, אני טס עכשיו כאילו ישר בכביש 4, נכון? כאילו מעלינו, אבל אני שומר על הכיוון שלו. טוב, עכשיו הוא שולט לבד, אין לי קליטה, אוקיי, הוא חוזר לי. לא? נתת לכיוון גבעת עדן עכשיו. אני אחזור. לא. כן, אני רואה מטוס. ראיתי אותו, אבל הוא עבר לפניי, נכון? הוא היה פחות או יותר, הוא היה מעליי, אבל לא בהרבה. כאילו, בגלל שזה המרחק, אז ראיתי אותו בגובה, אתה יודע, טיפה מתחת לעננים ראיתי אותו כזה. אני רואה את העננים מאוד יפה, שתדע. וואו, אחי, אני... באמת... אתה לא מבין, אני עכשיו כאילו באמפר בערך, ב2 אמפר, שומר על גובה, נהנה פשוט. מנוע בקושי עובד, אני מפעיל עכשיו 2 אמפר, ואני עולה בגובה. אוקיי, אני אחבר, חיביתי מנוע. יש לי קצת בעוד של קליטה, אוקיי, חזר. קצת עוד של קליטה וידאו, אז דיברתי. לא, אין בעיה. אחי שהוא גולש, יש הרבה פחות הפרעות. יכול להיות. וואו, איזה יופי, אחי. אני גולש... לא, הוא שולט בי עכשיו, אני די רחוק. וואו, הוא לא חוזר, אחי. טוב. כן, גם אני רואה אותנו. לא, עכשיו זה הוא. עכשיו זה אני. אני יורד בגובה, כי אני מפחד קצת. כן. טוב, זהו. עכשיו אני אעזב את השלט. יש לי קליטה, הכל בסדר, לא צריך להיבהל. אני טס לכיוון שלנו. הוא מאבד גובה די מהר, למה? אוקיי, הוא שולט בי עכשיו. הכל בשליטה. מסברתי 680 מילי אמפר. כן, בסדר גם. עכשיו אני טס כזה מעל השדה שלנו, נכון? שהקודם שהיינו מטיסים שם. אני רואה אותו. איזה יופי, הוא שולט בי עכשיו, אני רואה מה הוא עושה, הוא חכם. פשוט, הוא טס לכיוון שלנו. וברגע שהוא מתקרב הוא מחזיר לי קליטה כל פעם. אבל זה מבאס. טוב, אני בגובה די נמוך, אני מתחיל לעלות. כן, אבל למרות שזה מוזר, כי אתה יודע איזה בדיקות עשו, יכול להיות שזה שקר. יכול להיות שזה איזה מישהו שספקטרום אמר וואלה אני אעשה איזה שקר, שכולם ינסו עכשיו לקנות ספקטרום ב-SPV שלהם. או משהו כזה שטותי, אתה יודע. קצב טיפוס שלי לא מטורף, אבל אני מטפס. עכשיו אני מתקרב לכיוון שלנו קצת מעלינו כזה עוד מעט, נכון? כן, מבחינת הטווח הכל בסדר.
לעלות לגובה. איזה יופי, הסוללה של הוידאו, ראית כמה זמן מחזיקה לי? עדיין בחצי פחות או יותר. איזה יופי. סוגר שלט, כיף לי. סוגר מנוע. כיף לי עכשיו, אני אומר וואו איזה יופי. אתה לא מבין איזה יופי רואים. איזה חלק. איזה יופי. הוא עכשיו שולט. עכשיו אני חזרתי. אוקיי. אני לא אוהב להטיס באזור הזה. אני אוהב יותר להטיס לכיוון של המעגן מיכאל. שמת לב שאני מטיס באזור הזה בעיקר? אז אני אטוס מעל השדות שלנו, יש פה הרבה שדות. אתה צודק. ככה זה טוב? אני גם עולה בגובה, טוב. אני גם נראה לי מול הרוח, נכון? אני מרגיש את זה. אוקיי, עכשיו הוא שולט מאוד יפה. חוזר הביתה, הכל בסדר. אוקיי, אין לי סוללה כבר בשלט, אני מוריד מנוע בלפטופ. נשאר לי 8%. 12% נשאר לי, אבל הוא מודיע לי. כן, אז אני אוריד מנוע. אוקיי. זו צלילה שלי שאני שולט בה, אבל זה נראה טוב. אני ארד לפלוס מינוס 150 מטר? אני ארד לפלוס מינוס 150 מטר? טוב. אוקיי. תדעי לאן לטוס, שיהיה לי יותר קל לשלוט עליו, שיהיה מאחוריי כזה. מאחוריי? אוקיי, אני לא רואה כלום. בוא תסביר לי פה.